שלוש, ארבע, ולוג מס יום 14. מה שהוא אמר. ולוג מס 2022 של מיכל מצוב פשוט שינה לי את החיים. בזכותה כתבתי את האלבום החדש שלי, ואני רוצה להודות לך. הפרס הזה הוא שלך, מיכל, אוהבת אותך. אנחנו קמנו לבוקר חורפי, אמרתי לניקיטה שהיום זה היום הראשון של החורף. תכלס. כי אשכרה מרגישים שבחוץ קר, גם בפנים. השמיים קיים. זה נראה שהולך לרדת גשם, בבוקר ירד. סוף סוף חורף, מחיאות כפיים! הגיע הזמן, חיכיתי לזה. ויאללה, אנחנו עכשיו בונים את העץ, בונים? מרכיבים. יפה. אז ומקשטים. נכון. את העץ נוביגוד, שכמו שאתם יודעים, מאז שאני גרה עם ניקיטה, אז האמת, מאז שאנחנו ביחד. אז אנחנו חוגגים ביחד את הנוביגוד, שניקיטה יסביר למי שלא יודע. מה זה נוביגוד? חג של שנה חדשה, שנה אזרחית חדשה, הולכת להיות 2023. מנהגים קצת דומים לקריסמס, אבל זה לא קריסמס. ברית המועצות חוגגים אותו הכי הרבה, אבל זה נהיה גם יותר פופולרי בכל העולם. זה לא חג דתי, זה מאוד כיף. יש אוכל טוב, יש מתנות. ב-31 לדצמבר, בחצות, חוגגים. אז יאללה, בואו קדימה. ניקיטה פה חילק את כל החלקים שאנחנו הולכים להרכיב. סיימנו, ניקיטה עכשיו אף לעבודה, ללימודים, יש לו אוניברסיטה. השעה עכשיו, איזה יפה זה ברקע, 4:27. אומייגאד, יורד גשם בחוץ. אז מי שצופה הרבה זמן, זוכר שכל שנה אני בודקת אם הגשמתי את המטרות שכתבתי שאני רוצה להגשים לשנה הבאה. בואו נשב בצ'יל. אגב, בתקופה האחרונה אני די מכורה לתה, זאת הכוס השלישית שלי נראה לי להיום. בוא נדליק גם נר, שיהיה ריח טוב ואווירה. אני חייבת להגיד שאני קצת לחוצה ממה שאני הולכת לקרוא. אני פשוט לא יודעת למה לצפות. אני לא קראתי איזה מלא זמן. שזה אולי לא חכם מצידי, אני כן צריכה לשים את המטרות שלי מול העיניים שלי, שאני אוכל לראות אותן. כמו נגיד לוח חזון, שזה כן עשיתי, אבל אני יותר אוהבת לראות את המטרות שלי כתובות מאשר בתמונות. יותר קל לי כאילו לקלוט את זה במוח. אימאלה! אוי לא, אוי לא. אני קוראת את הראשון ואני כבר יודעת שלא הגשמתי כלום. או לפחות את הרוב. השטג מתחילים. אני אעשה לכם קישור של הוולוגמס משנה שעברה שכתבתי את המטרות האלו והקראתי לכם אותן. נראה לי שנראיתי אחרת, לא? המטרות שלי לשנת 2022. זהו, נגמרה השנה, מיכל. אם את רוצה להגשים הכל, זה עכשיו. אני לא אנסה בדקה ה-90. וואי, כמה מטרות כתבתי. אימא לגר. וואו, היו לי הרבה מטרות. טוב, לפחות הייתה לי מוטיבציה. עדיין יש לי, כן? המטרה הראשונה, לחזור לעשות כושר קבוע כל שבוע. איזה חרוז מקסים. את יודעת מה לא מקסים? שלא עשית שום דבר מזה. זה לא טוב בכלל. כאילו, אל תלמדו ממני. כושר זה חשוב, זה בריא לגוף. אני כאילו מרגישה שאני כל שנה כותבת את המטרה הזאת, ואני פשוט לא עושה אותה. אני צריכה להתאפס על עצמי. אני צריכה לרצות את זה מספיק, או כאילו, להפסיק להיות עצלנית. אני לא יודעת, כאילו, להפסיק לתרץ, זה מה שאני צריכה. אז איקס,
כי לא הצלחתי. לשלב יותר תזונה בריאה. בהתחלה הצלחתי, ואז לאט לאט הפסקתי. אני בקושי משלבת ירקות, שזה לא טוב. אני יותר משלבת אוכל שעושה לי טוב בלב, אבל לאו דווקא זה בריא. ממתקים, ג'אנק פוד, חטיפים. אני צריכה כזה לדעת לשלב. אני צריכה לאזן, לאכול גם מזה וגם מזה. לא או-או. לשלב את שתי העולמות, לאכול יותר מאכלים טבעוניים ולנסות להפחית יותר במוצרים מן החי. ניסיתי לא מעט מאכלים טבעוניים, חלק מהם אימצתי לחיים שלי ובא לי לנסות עוד. אם יש לכם המלצות אגב למסעדות טבעוניות, מאכלים טבעוניים, דברים בסופר שאני יכולה לקנות שהם סופר טעימים וכדאי לי לנסות, אז תגידו לי. מה נעשה על זה? ויקס? חצי איקס חצי ויקס? לחזור לנהוג, אז זה לא קרה. איקס. לעלות לפחות פעם בשבוע סרטון בערוץ הראשי. לתקופה מאוד ארוכה העליתי סרטון אחד לערוץ הראשי, זה היה בעצם הפודקאסט שלי ושל ניקיטה, הזוג הזה, ומאוד נהננו מזה, אבל זה נגמר. אז תכלס כן הצלחתי את זה, אמנם לא שנה שלמה, אבל כן לתקופה מסוימת. זה ויקס, חצי קלאץ' שעשיתי את זה. ואפרופו הערוץ הראשי שלי, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ הראשי שלי, אני רוצה להפעיל אותו ממש ב-2023 ולעשות בו קצת שינויים. וגם אני מזמינה אתכם כמובן להירשם לערוץ ולוגים שלי הזה, ותפעילו את הפעמון אם אתם רוצים לקבל התראה, ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו לחשוב חיובי, כי זאת הגישה שאני צריכה בשנה החדשה. לעלות לפחות פעמיים בשבוע ולוגים בערוץ ולוגים. אני חושבת שהיו שבועות שאפילו העליתי 3, והוולוגמס שזה כל יום. הערוץ ולוגים נראה לי הערוץ שאני הכי משקיעה בו, אוהבת אותו טיפה יותר מהערוץ הראשי, אין מה לעשות, אני מודה בזה. אבי הראשון שלנו, שהוא לא ויקס, איזה כיף. לעלות לפחות 3 סרטונים לטיק טוק בשבוע. היו תקופות שהעליתי הרבה יותר מ3, הייתי מעלה כל יום, והיו תקופות שבקושי העליתי. בתקופת הוולוגמס אני פחות פעילה בטיק טוק ובאינסטגרם, אבל אחרי הוולוגמס אני חופרת שם, אז מזמינה אתכם לעקוב אחריי שם. הייתי מסמנת על זה ויקס. להעלות לפחות פוסט אחד לאינסטגרם בשבוע. אני לא עושה את זה. עשיתי את זה בהתחלה נראה לי. אני חושבת שבהמשך זה פשוט נהיה לי פחות חשוב. זאת מטרה שכזה כבר לא הייתה המטרה שלי. אבל כן בא לי ב-2023 להעלות תכנים לאינסטגרם, לפיד וגם לסטורי. עם תוכן שהוא קצת יותר כמו ביוטיוב, אתם מבינים אותי? כאילו איכותי כזה, לא סתם תמונות יפות. ממש סרטונים. אז אני מסמנת על זה איקס. לחזור להעלות קבוע. פודקאסט. אני אחשיב את הפודקאסט שלי ושל ניקיטה. אגב, אני אשים לכם את הקישור בתיבת מידע למטה. אתם יכולים גם לראות אותו וגם לשמוע אותו, כי זה עלה לערוץ הראשי שלי. יש אותו גם בספוטיפיי, אם בא לכם רק לשמוע. כרגע אני בתקופה שאני לא רוצה לעלות פודקאסט, אז הייתי אומרת שהצלחתי את זה. כי כן העלינו קבוע משהו כמו איזה 18 פרקים נראה לי. לעשות מהפך לארון הבגדים שלי, גם חורף וגם קיץ, למצוא את סטייל שלי ושיהיו לי כמה שפחות בגדים. מי שעוקב אחרי הסדרה שלי בערוץ הזה של עושים סדר עם מרי קונדו ומיכל מצוב, בהחלט עשיתי מהפך לארון הבגדים בזה שאהבתי המון בגדים. אתם יודעים, עם כל הקטע שבא לי לנסות להיות טיפה יותר מינימליסטית, כן אפשר לומר שיש לי כמה שפחות בגדים ממה שהיו לי כל שנות חיי. לא מצאתי את הסטייל שלי, אני עדיין מחפשת אותו. אני מרגישה שהסטייל שלי הוא פעם ככה ופעם ככה. לגבי המהפך לארון הבגדים, חצי קלאץ' עשיתי, חצי לא. קיצר, אני הולכת לסמן על זה ויקס. לבנות תוכנית שנתית בערוץ הראשי שלי וללכת לפיה. לא הלכתי לפיה. אז זה איקס. לפחות פעם בחודש להתעסק בפרויקט. וואלה, לא עשיתי את זה. היו חודשים שעשיתי, היו חודשים שלא. איקס. לשחק ולהופיע בהצגה או בסדרה. אז האמת שהיה לי תפקיד אורח בפרק אחד בסדרה רוני ותום, שזה עדיין לא עלה, זה יעלה נראה לי במרץ,
של 2023 מן הסתם. זו סדרה של גיורא חמיצר. זה היה התפקיד הראשון שאי פעם קיבלתי. זה לא תפקיד גדול, אבל כן היו לי שם כמה שורות. זה פשוט הדבר בין המרגשים שעשיתי בחיים שלי. ובא לי לעשות את זה עוד. אז וי, איך אני שמחה לראות שאני כותבת מטרה, והיא באמת מתגשמת? מניפסט זה אמיתי, חברים. תעשו מניפסטיישן. תכתבו מה שאתם רוצים לעשות. תגידו את זה בקול. אל תוותרו. תנסו. מקסימום תצליחו. אין לכם מה להפסיד. ומי שאומר לכם, אתם לא תצליחו, נה, אל תקשיבו לו. שימו ביפ על הרעשי רקע ותעשו מה שאתם רוצים. ולא מה שאחרים רוצים שתעשו, או שאומרים לכם שאתם לא יכולים, אתם יכולים. וואי, אני מרגישה קרינג' שאני עושה ככה. אבל אני בשיא הרצינות מתכוונת לזה. ומי שמקטין אתכם או מוריד לכם, אז אתם מתרחקים ממנו, כי זה לא בן אדם שהייתם רוצים בחיים שלכם. אתם צריכים אנשים שיקיפו אתכם באהבה ויתנו לכם את היחס שמגיע לכם. כמובן שזה יהיה הדדי, כמו שהם מביאים אהבה גם אתם תביאו ותפרגנו כמו שהם מפרגנים. תהיו מוקפים באנשים שעושים לכם טוב ומרימים לכם. אני בשנים האחרונות הוצאתי מהחיים שלי אנשים שהורידו אותי, שעשו לי רע, שניצלו אותי, שאמרו לי שאני לא יכולה. אין מקום לאנשים כאלה בחיים שלנו. לא מגיע להם להיות בחיים שלנו. ביי. יש אנשים אחרים שישמחו להיות חברים שלכם. Thank you next. להתחיל כל בוקר בסביבות 6 בבוקר ולא לגעת בפלאפון עד שאני מסיימת להתארגן. אוקיי, לגבי זה, חלק מהשנה קמתי בבוקר טיפה יותר מאוחר וכן נגעתי בפלאפון, וחלק מהשנה לא. נגיד בוולוגמס בבוקר אני לא נוגעת בפלאפון, אני קמה ב6, ישר מתארגנת, שותה תה או קפה והולכת לערוך. אני בקושי בפלאפון בוולוגמס, כי אני נורא כזה, אתם יודעים, פרודוקטיבית כזה, לערוך, לצלם, לחשוב על תוכן, מה להראות לכם. אני אסמן על זה ויקס. לטוס לחול. לא טסתי ב-2022. באתי לומר גיאורגיה, אבל בדקתי עכשיו, וזה בכלל מ-2021. איקס. ללמוד לדבר רוסית בסיסית. וואלה לא. אני עדיין יודעת את אותם המילים ברוסית שניקיטה לימד אותי. אולי בעתיד אני ארצה ללמוד, כרגע פחות יש לי את התשוקה הזאת. אני כן חושבת שזה חשוב שאני יודע רוסית, במיוחד כי ניקיטה יודע רוסית. אני לא יודעת אם נדבר עם הילדים שלנו ברוסית. אני מתארת לעצמי שהוא כן ילמד אותם. ואם כן, אז אני אצטרף לשיעורים. אני אסמן על זה איקס מן הסתם. לחסוך כמה שיותר כסף. וואלה? כן, הצלחתי בגדול. קניתי רק מה שאני צריכה, בלי שטויות. לקרוא ספר אחד לפחות. התחלתי לקרוא ספרים, אבל לא סיימתי אותם. קצת קשה לי עם לקרוא ספרים, אפילו שזה חשוב. אני לגמרי ממליצה לכם כן לקרוא ספרים. קשה לי להתרכז בספר למשך הרבה זמן. כמו שאמרתי לכם, כשהייתי בבית ספר, הובחנתי עם בעיות קשב וריכוז. אני חושבת שיש את זה כמעט לכולם, לכל אחד במינון שונה. אני נורא כזה היפר. אני חייבת כל הזמן לזוז. הנה, תירוצים. אני מתרצת. עזבו שטויות. ציימי ספר, יאללה. ועוד רשמתי ספר אחד, לא רשמתי עכשיו 10 ספרים. כאילו, הקלתי על עצמי וגם את זה לא הצלחתי. איקס. לבנות תקציב חודשי עם ניקיטה. אז אני וניקיטה עשינו את זה בהתחלה, והאמת שעמדנו בזה כמה חודשים טובים, ואז אחרי זה ויתרנו, כי פשוט ראינו שאנחנו מתנהלים כלכלית בצורה שווה כל חודש. מן הסתם אתם יודעים, לפעמים פחות, לפעמים יותר, אבל אנחנו באמת מאוד יציבים, לא מבזבזים יותר מדי, מאוד מחושבים, גם מן הסתם מוצאים כסף על דברים מעניים, כאילו אנחנו לא כזה שומרים כל הזמן את הכסף. לא, צריך גם לדעת לנפש, ליהנות. הורדנו ברמה מטורפת את כמות ההזמנות שלנו, של האוכל. שנה שעברה היינו מזמינים מלא. זה כבר לא המטרה שלנו לעשות את התקציב הזה. אני מאמינה שכשנקים משפחה זה כן יהיה חשוב. פשוט כרגע יש לנו ממש כזה סכום מסוים שאנחנו לא עוברים אותו, שהוא סכום שהולך לסופר. יש לנו סכום מסוים לדברים של דירה. ויש לנו סכום מסוים לדברים שהם כאילו להנאות. אז אני אסמן על זה ויקס. להתארגן.
להתנדב לפחות פעם בחודש בעמותה. אז אם לא ראיתם את הוולוג שסיפרתי לכם שאני עכשיו מהשגרירים של משרד החוץ, אני אשים לכם קישור של הוולוג בתיבת מידע. רואים אותי שם הולכת למשרד החוץ, היה סופר כיף, ואני מתנדבת שם. חיפשתי משהו שאני אוכל באמת למצות את עצמי. אני סופר מרוצה כרגע, בהמשך יהיו כל מיני דברים מעניינים, אז תצפו לזה. אז אני אסמן על זה וי. להפוך מבן אדם מבולגן לבן אדם מסודר. אפשר לומר שמאז הסדרה של עושים סדר, אז אני יותר מסודרת, כי גם יש לי פחות דברים ממה שהיו לי מקודם, וגם מבלגנת ואז ישר אחרי זה מסדרת. אני כן חושבת שהפכתי להיות בן אדם יותר מסודר, פשוט לא ברמה שאני רוצה, אז אני אסמן על זה ויקס. לעשות כל יום 10 דקות מדיטציה. בהתחלה עשיתי את זה, אחרי זה, אתם יודעים, הפסקתי. וואי, סופר מרגיע לנפש, זה עושה כל כך טוב. אני לגמרי ממליצה לכם לעשות מדיטציה, ואני צריכה לחזור לזה בענק. אז אני מסמנת על זה איקס. אוי, לקנות דירה. אני כן הרבה זמן מחפשת באינטרנט, בכל מיני אתרים, דירות למחירה. אני פשוט לא מוצאת את האחת, כאילו, או שהמחיר גבוה מדי, או שבדירה אין את הדברים שאני רוצה, או שאפשר להיכנס לדירה רק באיזה 2028, שזה כאילו פחות, או שהדירה הזאת ישנה מדי, או שהיא נמצאת במיקום לא טוב. קיצר, מלא מלא, או. וגם אני חייבת להגיד שהמחירי דירות בשנים האחרונות פשוט מתייקרות ברמה שאימאלה, אני מקווה שהילדים שלי יוכלו לקנות דירה. באופן כללי המחירים בסופר עלו. שמעתי מכל מיני אנשים שאני סומכת עליהם, בגדר על שמעתי, זה לא עובדה, שיכול להיות שירדו בקרוב המחירים. אני מקווה שזה באמת ירד, אז אני כרגע מחכה עם זה טיפה. אני כן רוצה או השנה ב-2023 או ב-2024 לקנות. אני לא רוצה לחכות עם זה יותר מדי. נחיה ונראה. אבל אני ממשיכה לחפש. אמנם לא קניתי השנה דירה, אבל אני אקנה. אני מאמינה בעצמי. ואחרון חביב. זה לא קרה. כמובן. לעבור לגור במרכז. אני אגלה לכם סוד. ככל שאני גרה כאן יותר, אני ממש מתחילה לאהוב את הצפון. כאילו, יהיה לי קשה לעזוב את הצפון. כמו שאתם יודעים, אני באתי מהמרכז. אני מרכזניקית. בהתחלה להיות צפונית היה לי קצת שוק, כי לא הכרתי כלום, לא הייתי רגילה לכלום. ועם הזמן התחלתי ללמוד דברים. התחלתי להכיר אנשים מדהימים. יש לי כאן חברות שאימא לה זכיתי בהן. השנה הכרתי את רובן, ואני מאוהבת בהן. יהיה לי קשה לעזוב אותן. יהיה לי קשה לעזוב את המקום, את הדירה הזאת, את כל האזור, את כל הצפון, כאילו, נוח לי כאן, אני מתניידת בקלות, אנשים כאן טובים, כאילו, מן הסתם יש חסרונות, ואני לא אגיד לכם הכל מושלם. אז שקלתי לחפש לקנות דירה בצפון, וירדתי מזה, כי אם אני רוצה להקים משפחה, אני כן ארצה לגור ליד המשפחה שלי. לאו דווקא בקטע שהם יעזרו לי, אלא יותר בקטע שאני רוצה שהילדים שלי יראו אותם יותר, וגם גם כי אני מתגעגעת לאחיות שלי, גם להורים שלי. אבל בא לי כאילו כל שבוע לשבת עם האחיות שלי, לדבר באיזה לא יודעת מה, בית קפה, וכשאני גרה רחוק מהן, אז זה קצת בעייתי. כאילו יוצא לי באמת פעם באף פעם. אני מתגעגעת לכולם, גם לחברים שלי מהמרכז ומהדרום, ואני בטוח כשאני אעזוב את הצפון, אני אתגעגע לחברות מהצפון. כן, זה מתחיל להיות קשה מרגע לרגע, כשאני מתחילה לחשוב על המעבר. זאת השנה השלישית שלי כאן, וזה מרגיש לי שרק אתמול זה קרה. סך הכל יש לנו 24 מטרות. 12 ויקסים! וואו, זה מלא. יש לי 7 ויקסים, זה אומר שיש לי רק 5 ויים, שזה הכי פחות. זה חתיכת קפה. איזה בסה. אני אפס! מצד אחד זה מספק אותי לבדוק מה הצלחתי ומה לא, מצד שני זה מבאס אותי לראות שיש דברים שלא הצלחתי, לראות שהרוב לא. מה זה? זה כמעט הכל לא.
מקסים, איזה כיף, וואו. האמת שזה מעניין אותי לשמוע. תכתבו לי איזו מטרה שממש רציתם, הגשמתם השנה. זה יכול להיות הדבר הכי קטן בעולם, זה לא חייב להיות איזה משהו גדול. אני כן גאה במה שהצלחתי, אבל יאללה, שנה הבאה. וככה אני תמיד אומרת. אני לא יכולה לבכות על חלב שנשפך, בסדר, לא עבד. יאללה, ממשיכים. פשוט אני גם אדע לפעם הבאה לכתוב את המטרות שלי אולי בטיפה יותר פרופורציה, אולי באמת לנסות להגשים אותן. ולא סתם לכתוב אותן, כאילו לא רק דיבורים, גם מעשים. אני לא שקר לכם, אני כן רוצה לבוא בווייב של אני יכולה, אני אצליח וזה. וזה גם מה שאני תמיד אומרת לכם, אבל אני כן מרגישה שהכזבתי את עצמי. כן, הכל בסדר, פשוט מאכזב, מודה. אז מי שצדקה בא או צדק בחידה של הוולוג הקודם שהיה לנו הוא, היא, הם אלה אמיר, והתשובה הייתה ספוג. נכון. והחידה של הוולוג הזה, בוא נראה מי יצליח לענות על זה. אוקיי. זה יהיה קשה. אין לי חיים אבל אני יכול למות, מי אני? 2000 years later. קיצר קשה. Mm-hmm. בסה. התשובה זה... אז מקווים שנהנתם מהוולוג הזה, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי, ביי. אוש. ביי.